בנות ווינקס עזרו לרוקסי לקבל את כוחות הפייה החדשים שלה. בינתיים, תושבי גרדניה למדו לאהוב את הבנות עם הכנפיים. אבל זהו זמן קשה בין מוזה לריבן. האם הסיפור ביניהם באמת נגמר? כן, אני די בטוח. הפייה בעלת כוחות הטבע היא מוזה. חבל מאוד. התשובה הנכונה היא פלורה. או, לא. איך אתה עדיין לא מכיר את הפיות האלה? שני הכוכבים האלה נראו מסתובבים באותו זמן בקניון הגדול. האם ייתכן שזו אהבה? הוא ג'ו הלנבק, אלוף הפוטבול של העונה. והיא כמובן, היא סטלה, הפייה הזוהרת מבין בנות ווינקס. הנה תמונות ששלח אלינו צלם חובבן. נדמה כאילו כולם אוהבים את בנות ווינקס, מבוגרים וילדים כאחד. הן ממש מפורסמות. בכל הערוצים מדברים רק על בנות ווינקס, אה? היי, מה עושה? תכופפי! בחיי, מה קרה כאן? מי שבר את החלון שלי? האיש הזה, הוא היה כאן ופתאום נעלם, אני לא יודע. דומן, איך עבר מסע הטרף שלך? יש לי חדשות איומות, אורון. אני מקשיב. בנות ווינקס מתפרסמות יותר ויותר. האנשים אוהבים אותן. הם מרגישים שהן מגינות עליהם. בכל יום יש איזו נערה חדשה שמאמינה בהן. זה הופך את הכוח של הפיות בכדור הארץ לחזק יותר. בקצב הזה, רוקסי לא תישאר הפייה האחרונה בכדור הארץ. והכוח שלנו יהיה מוגבל יותר ויותר עד שהוא יעלה מאיתנו לנצח. אז אתה חושב שזה מצחיק? יש לי רעיון. מה יקרה אם האנשים יתחילו לשנוא את הפיות? הודות לעבודה שלנו, גיליתי שיש דברים מעייפים יותר מקיצוץ השיער שלך. היי, מה היא עושה? היא לא ראתה שיש כאן תור. אולי החליטה להתגנב. גברתי. כן, הם עדיין לא נותנים לנו להיכנס, כולנו כאן מחכים בתור, אני מחכה כבר כל הבוקר כדי לעשות אימון לחיית המחמד שלי. תגידי, את לא סטלה? זה נכון, זו היא, זו אחת מבנות ווינקס. אוי, לא, אתם בטח מתבלבלים ממישהי אחרת, ואני ממש ממש חייבת לעבוד, ביי! יש יותר אנשים בפנים מאשר בחוץ. אני יודעת, היינו חייבות לסגור כדי לטפל בכל פעם בכמה לקוחות. מה קורה איתך? השעון שלך התקלקל? מצטערת שאיחרתי, אבל זה היה ממש סיוט. אני מקווה שכשאתעורר אהיה במיטה החמה שלי בסולאריום מוקפת באנשים שמטפלים בשבילי בכל. אלה המוצרים החדשים שישמרו על הפרווה של החיות שלכם רכה. השבוע הם נמכרים בהנחה. אז תתחילי לעבוד, סטלה. הכל בסדר גמור, נכון? ממש מדהים, בלום. אוקיי, בואו נמשיך מהמקום שבו עצרנו. בואו נעבור עכשיו לתרגילים של הבוקר. רואים עד כמה הם ממש טובים? הם ממש מרגשים. זהו. הנה, בבקשה.
בבקשה. טוב, נוסיף רק עוד כמה טיפות. חליטת העשב הזה תעביר ממש מהר את השפעת. בוקר טוב, פלורה. כל מה שצריך לעשות זה להיכנס לאתר חיפוש ולהגיע לאתר הבית של ווינקס. והנה, בבקשה. ואני חשבתי שג'ייסון מתחיל להרגיש משהו כלפיי. אני מרגישה ממש מטופשת. אכפת לו רק מהקול שלי. רק מהקול שלי, ולא משום דבר אחר. אוי, איזה מתוקים אתם! אתם ממש דואגים לי! הנה מתוק שלי, עכשיו היא תקבל אותך. שהאנשים האלה מתכוננים ללכת מכאן. החנות תיפתח שוב בעוד כמה זמן, חברים. סטלה! ברנדון! מה מביא אותך הנה? נו, באמת מתוקה, מה בדיוק קורה איתך? למה אתה מתכוון? מה בדיוק קורה איתי? הבנתי אותך. לא ייתכן שאת עדיין מקנאת במיצי. במיצי? כן, נכון. הבחורה הזאת שמתלבשת נורא? לא, אני לא רואה שום סיבה לקנא בה. כשמישהי מקנאת, היא תמיד מוצאת המון סיבות טובות לקנא. תראי, הם אפילו התנשקו. תתבייש לך. אבל אני יכול להסביר. תן לי חיבוק. אני סתם צחקתי עליך. אבל... מה? אני כבר מתה להחליף כמה מילים עם סטלה הזאת. מה הקטע שלה עם השיער הנפוח? היא כאילו מקנאת? היא לא תקבע אם היא ברנדון יצא ואם היא לא. נכון, הוא לא הרכוש שלה. אם היא באמת רוצה אותו, סלי, היא תצטרך להילחם עליו. ואת יודעת שאני תמיד משיגה את מה שאני רוצה. אוף, נראה לי שנצטרך לחכות בתור. בתור? אני לא עומדת בשום תור. תעופו מפה, אני לא נכנסת אליה בגלל איזו חיה עלובה. תסלחו לי. תנו לי לעבור. נראה כאילו העסקים מצליחים להן מאוד. שטויות, אנשים סתם סכנים לדברים חדשים, זה לא יימשך ככה. מצטערת מיצי, אבל החנות סגורה כרגע. אנחנו לא לקוחות. אם ככה, אנחנו בהחלט סגורים. אנחנו קצת עצבניים, אה? לא באתי לראות אותך, אני מחפשת את סטלה. יכול להיות אולי שהיא עדיין ישנה? מישהו כאן מחפש אותי? היי, גם את באת לקחת חיה מכאן? טוב, בעצם אני רציתי לדבר איתך. היי, מיצי. אכפת לך לעשות את זה בפעם אחרת? אנחנו חייבים לטפל בחיות שלי. לא אכפת לי בכלל. יש לנו תוכנית, ונדמה לי שמצאנו בעל ברית שיבצע אותה. נדמה לי שאני יודע למה אתה מתכוון, אלגון. מי בעל ברית טוב יותר מאלה שיש להם אותה מטרה? לא הייתה שמש לפני שנייה? הרחוב הזה לא מוצא חן בעיניי, בנות. איך בכלל הגענו אלה? אבל מה קורה כאן? היי, מי אתם? אם אתם רוצים להפחיד אותנו, אז עשיתם עבודה ממש טובה עד עכשיו. אתן שונאות את בנות ווינקס האלה, נכון? יותר משאתה חושב. טוב, בואו אחרינו. וואו. תודיעו לי בפעם הבאה שבה תהיה הרבה עבודה, ואשר לכן מכתב פרידה ולא תשמעו ממני שוב. לפחות העסק שלנו הולך ממש טוב. כן, בשביל המסאג'יסט שלי. רוקסי! זה יום ממש מקסים, בנות. אתן לא מתכוונות להישאר נעולות כאן, נכון? מה עם איזה טיול בפארק, אה? למי מתחשק לצאת לטיול? זהו זה, נו פה בנות, זה יהיה כיף. בילוי אחר הצהריים בטבע יכול לעשות לנו ממש טוב, בנות. טוב, יש רק דבר אחד. האחרונה שיוצאת מנקה כאן.
אחלה מקום יש לכם כאן. מי ייצב אותו? בהתחלה הבסיס שלנו היה איזה מחסן אלוף בפרברים, אבל התברר שמנהרות הביוב האלה מוצלחות הרבה יותר. מוצלחות יותר למה? למה בכלל באנו הנה? אמא שלי תמיד אומרת שאסור ללכת עם זרים. במיוחד עם אלה ארבעה זרים שמופיעים מאיזה בור שחור וחיים בתוך הביוב. נדמה לי שאמא צודקת. גם אני חושבת ככה. שקט, הם רוצים להגיד משהו. אתן רוצות להיות כמוהן? בטח. אתן רוצות להיות יותר מהן? כן! כן, כן. אז ככה יהיה. אני לא יודעת מה קורה כאן, אבל זה מוצא חן בעיניי. אני מרגישה הרבה יותר חזקה. אתם תצטרכו ללמוד להשתמש בכוח הזה, אבל אנחנו כאן כדי לעזור לכן. תנחש מי? בלום? היי חמודי. מה שלום הילי החתיך שלי? הרשיתי להן לעצור כדי להגיד שלום חטוף, לפני שאנחנו הולכות לפארק. הולכות לפארק? נכון, אבל עכשיו כשאני חושבת על זה, אני מעדיפה להישאר כאן. באמת. ריבן, איפה אתה? אני מקווה שלא איבדתי אותך לנצח. מוזה מתוקה שלי, אני מקווה שנדבר בקרוב. אנחנו צריכות לתת לבנים לעבוד, נכון פלורה? את מתכוונת לאלץ אותנו לעזוב אפילו בלי לשתות משהו קודם? רגע, נדמה לי שמישהו כבר מטפל בעניין הזה. אוי, לא! הגודל של החפץ אותו את רוצה להרים ממש לא חשוב. מה שכן חשוב היא המטרה למה יועד החפץ הזה ואיזו טובה תצמח מהפעולה שלך. כל הכבוד לך, רוקסי. אתן לומדות מהר, זה היה לגמרי לא רע. קסם יכול לקשור אותך לסביבה שלך. את יכולה להשתמש באנרגיית הטבע, את רואה? כן, נדמה לי שהבנתי את זה. כבר משעמם לי נורא. אולי נוכל לעשות משהו אחר. זה כזה כיף. הנה, פתרתי את בעיית החנייה שלי. בקסם יש הרבה יותר מאשר סתם כוח. הכי חשוב שתצליחי לשלוט בו, אפילו כשאת משתמשת בכל הכוח שלך. משתפרות, נכון חבר'ה? אבל בפעם הבאה עדיף שנעבור מעל הקיר. למה יש לי הרגשה שהמנוחה הקצרה שלנו נגמרה כבר? מה אתן חושבות שקורה כאן? ניצי? היא ממש לא נראית כמו מיצי שאני מכירה. זו ממש לא בדיחה, הן מקרינות אנרגיה שלילית חזקה מאוד. ווינגס מרגע!
אני לא מאמין שגם אלף היות. היי, תראו! בנות ווינקס מגיעות! או, שלום לכן, פיות חברות! שמעתם את זה? היא קרא להן פיות חברות, אז הן באמת פיות. פשוט לא יאמן, אבל מה הן עושות? לכו מכאן, פיות. אנחנו לא רוצים אתכן יותר. אנחנו לא מעוניינים בטירוף הזה יותר. אני מרגישה באנרגיה שלילית חזקה מהן. הן בכלל לא פיות. מספיק כבר, נמאס לי מזה. אז הנה לכן! אני ידעתי שאת מקנאת מיצי. אנחנו עדיין לא מנוסות מספיק, בנות. תקעו בקהל, זו הנקודה החלשה שלהן. נלכדו בפארק של גרדניה. לפי הדר ראייה, הם הותקפו על ידי בנות ווינקס ועוד כמה פיות. עכשיו השאלה הגדולה היא, האם היינו פזיזים כאשר בטחנו בבנות ווינקס? נו באמת, אתן כבר עייפות? חכו! תזכרו מה הכוח הכי חזק שלנו. הלב של האנשים, אנחנו צריכות לחשוב עליהם. נשים, ילדים, גברים. בואו נזכה שוב באמון שלהם, בואו אחריי. זה לא הספיק לכן, בנות! לב דרקון! מכאן! בואו מכאן! היי, מה קורה עכשיו? כאילו הכוח שלנו מתחיל להעלם! נשלב את הכוחות שלנו כדי לזכות שוב באמון של האנשים המבועלים האלה. כוח של חיים! נשמה של אומץ! לב בהיר! תראי, אמא, אלה הפיות הרעות, ואלה הפיות הטובות. מהר יותר. מכאן! לאף אחד אין ספק מי הרעות כאן ומי הטובות, גבירתי. הקסם שלי! אני לא מרגישה בו יותר! עם כל אדם שמאמין בבנות ווינקס, הכוח של האויבים שלנו הולך ונחלש. נוספת, הלב של האנשים היה השותף הגדול שלנו. היי, מה אני עושה כאן, אה? ייקח לנו המון זמן להסביר, ואנחנו צריכות להיות בכלל במקום אחר. אתה יכול לנשק את הכלה. היי, חבר'ה, תראו את זה! המבט אומר הרבה יותר ממה שאת חושבת, מוזה. מה, באמת? כן, ואולי הייתי צריך לראות את זה קודם. זה בכלל היה משנה משהו, ג'ייסון? אני לא חושב ככה, אבל הייתי צריך להבהיר את עצמי יותר, למנוע את אי ההבנה. אני האמנתי במשהו שבכלל לא היה קיים. אני מצטערת, ג'ייסון, אני מרגישה מטופשת. מוזה, הלב שלי שייך לנערה שאיתה התחתנתי, אבל רק שתדעי שזה לא משנה כלום בינינו. הבטחתי שאפוך אותך לזמרת ענקית, ואני אעשה את זה. יש לך כישרון ענקי, ואני אהיה מאושר לעבוד איתך, ולחשוב שאנחנו חברים טובים. תודה, ג'ייסון. הייתי שמח לשמוע אותך שרה, אבל אני אבין לגמרי אם לא יתחשק לך. עכשיו זו אני ואתה. יחד נגשים את כל החלומות. בפרק הבא,
כישופים ואהבה. אלה שני הדברים אותם הפיות מכירות היטב. בנות ווינקס מקימות להקת רוק, והרפתקה חדשה מתחילה לכולם. אבל מי ישמור על המעגל הלבן בזמן שבנות ווינקס נמצאות על הבמה?